כן, אנחנו לפני עוד קטע אחד וגמר הסט הראשון. רציתי רק לדבר קצת על המהפכה של פארקר. מה המהפכה, מה בדיוק מדובר, והרעיון הוא פשוט, מעבר לדמיון האלתורי ולווירטואוזיות הבלתי רגילה של פארקר וגם של כמובן של רוברט פה על הבמה, הרעיון העיקרי הוא בשינוי של התפיסה המלודית. זאת אומרת, הסקסופון, בדומה להרבה כלים שאנחנו מכנים אותם כלים מלודיים, יכולים לנגן צליל אחד עד איתן, זאת אומרת צליל אחר צליל אחר צליל, וזה מה שיוצר את המנגינה, ולכן המנגינה בדרך כלל יש לו איזשהו היגיון עם שירתי, מנגינתי כלשהו, שאפשר לזמזם אותו, לשיר אותו. הרעיון של פארקר הוא פשוט לקח את הדבר הזה ולשבור אותו לחלוטין. זאת אומרת, הסקסופון לצורך העניין מפסק להיות איזשהו כלי מלודי, והוא מנסה להתחגות אחר כלים כמו הפסנתר, כלים שאפשר לנגן איתם כמה צלילים ביחד, ולכן הווירטואוזיות של הצלילים העולים ויורדים במהירות עצומה, ולכן אנחנו שומעים פה איזשהו סוג של, כמו בתמונה מופשטת, אנחנו יכולים לראות איזשהו קונטור, כן, שאנחנו יכולים לזהות איזשהו ציור מסוים עם קווים מסוימים פה, זה פשוט כמו לזרוק צבע על הבית, ואנחנו מקבלים פה תמונה מאוד מאוד עשירה, מלאה בהמון המון צבעים ובהרבה מאוד עושר, והמנגינה או הצלילים, המוזיקה הופכת לסוג איזשהו חומר שפשוט ניתז לחלל ולכל הכיוונים, משהו שנשמע אולי כמו תוהו ובוהו, אבל זה נמצא בתוך מסגרת מאוד מאוד מסודרת של הרמוניות, וההרמוניה פה הופכת להיות הדבר העיקרי במוזיקה שאנחנו שומעים, והמלודיה פחות מובנת פה, ולכן טוענים הרבה מאוד פעמים שג'אז זה איזושהי מוזיקה לא מובנת, כי מדובר בהמון המון צלילים חסרי היגיון. אז ההיגיון הוא כמובן בצורה הכללית ופחות בפרטים הקטנים שאנחנו יכולים לשמוע, וזו אחת המהפכות הגדולות ביותר של פארקר ובתולדות הג'אז בכלל. One, two, three.